ועכשיו לעניין הבא, חוק האזרחות עבר בשבוע שעבר בקריאה ראשונה, עושה רושם שלמרות התנגדות של חלק ממפלגות הקואליציה, החוק צפוי לעבור גם בכנסת. מי שמאוד מתנגד לחוק ונמצא איתנו הוא מוסא חסדיה, הוא יועץ אסטרטגי, בעלים של משרד פרסום. ערב טוב לך, מוסא. ערב טוב, מילי. חוק שרבים חיכו לו, ורבים חושבים שהוא נותן מענה נכון לבעיות ביטחוניות בישראל. למה אתה מתנגד לו? אני רוצה להגיד לך שזה לא נותן ממש שום מענה, אבל בוא ניגש לנתונים קודם כל. אנחנו מדברים על בערך 15,000 בקשות, זה 20 שנה, בסדר? רוב הבקשות הן בקשות של דווקא אנשים, שזה איחוד משפחות, נכון, חוק אזרחות, אבל הוא בעצם איחוד משפחות, במיוחד של זוגות שהתחתנו, גברים התחתנו עם נשים מהרשות הפלסטינית או מהגדה המערבית. עכשיו, מה קורה בחוק הזה? זה החוק בא למנוע משר הפנים לתת אזרחות לנשים האלה במדינת ישראל. זה בעצם מהות החוק. כן. אנחנו מדברים על 15,000. זה פשוט מדהים. עכשיו, מדברים על נושא הביטחון, אבל לפני זה אני רוצה לדבר על הסבל. הנשים האלה, תראי לך אם היא חולה, אישה חולה, היא לא יכולה לקבל שירות רפואי. אם היא נמצאת בהיריון, אז כל תהליך ההיריון גם לא תקבל את השירותים שהיא מגיעה לכל אישה במדינת ישראל. אוקיי. מוסא, הדברים שלך היו יכולים להיות נכונים, אלמלא בא החוק הזה לעולם, אחרי נתונים קשים מאוד של מעורבות של ערבים, שהם צאצאים של פלסטינים, שנמצאים כאן בישראל, בזכות האזרוח שלהם, בזכות ניסויים כאלה, והיו מעורבים בפיגועי התאבדות, בפיגועי טרור, בהפניית אש כלפי חיילי צה"ל וכלפי אזרחים. 40% מהעצורים בפרעות האחרונות בנגב הם ילדים של נישואים מהסוג הזה, של אזרח ישראלי שהתחתן עם בת הרשות הפלסטינית או להפך. אני איך אפשר לענות על זה? לא, לא, לא. את עכשיו נותנת משהו כללי כזה, אמורפי. אני לא חושב שזה נכון. כל דבר לגופו. אם יש לך מישהו שמעורב במעשים ביטחוניים, אפשר באמת לקחת אותו, להניש אותו, אבל אי אפשר להניש קבוצת אוכלוסייה של 15,000 נשים, ולהגיד בגלל סיבה ביטחונית, אנחנו לא ניתן להם. אני אתן לך דוגמה עכשיו במילים. את יודעת כמה אנשים, כמה פועלים נכנסים למדינת ישראל כל יום לעבוד בישראל מהרשות הפלסטינית? זה מאות אלפים. ענף הבנייה היה קורס בלי העבודה הזאת. כן. אז את חושבת שהם בודקים פועל שנכנס למדינת ישראל? זה לא בודקים. עכשיו, יש גם, חוץ מהפועלים שעובדים גם בבנייה, גם בחקלאות, גם בתעשייה, יש הרבה גם פועלים שנכנסים בלי רישות, והמשטרה אפילו לא עושה כלום בעניין הזה. הם נכנסים, עובדים, כל דבר, כאשר המצב רגוע, הם נותנים לאנשים, בעצם הקו הירוק כבר לא קיים. מוסא, המפלגות השמאל הציוני, כולל כחול לבן, יש עתיד, תומכות בחוק הזה, תמכו בחוק הזה, התמכו בו גם בהצבעה בכנסת, בגלל הסיבות הביטחוניות, בגלל הרצון שלנו להגן על אזרחי ישראל. אז בבקשה, תבדקי את הפועלים שנכנסים כל יום למדינת ישראל, מאות אלפים, אז איפה הביטחון? על מה את מדברת? לא רק זה, לא רק שנכנסים בהיתרים, אלא יש עשרות אלפים שנכנסים בלי היתרים, המשטרה נותנת, כל עוד המצב הביטחוני רגוע והכל בסדר, נותנים להם להיכנס ולעבוד, להתפרנס. תדעת מה? תן לך עוד דוגמה. 10,000 פועלים נכנסים כל יום מעזה, היום לעבוד במדינת ישראל. אז איפה השיקול הביטחוני? זה שקר. זה בעצם... אתה סבור שלא צריך להגביל את זה בכלל? זאת אומרת, ניסויים בין ערבים ישראלים לבין תושבי הרשות הפלסטינית, בלי הגבלה, נוכל לקבל כאן אולי 3 מיליון אזרחים חדשים. כמה תקבלי? 9 מיליון? 3 מיליון. באמת, באמת. אם תושבי עזה ויהודה ושומרון יוכלו להתאזרח באמצעות נישואים, מה ימנע את זה מהם? סליחה, את מונעת זכות יסוד שלי להתחתן עם בת זוג שלי. לא, אתה יכול להתחתן איתה ולעבור למדינה שלה, לרשות שבה היא מתגוררת. טעות, זה המדינה שלי. אני קיים כאן בשביל להמשיך להתקיים כאן. זה מדינה שלי. החוק הזה הוא חוק גזעני. אי אפשר להתעלם מזה. אל תסופי את זה לכאן או לכאן. עכשיו, גם השרה שקד אמרה, זה נוהג עם דמוקרטיה, את צודקת, היא אמרה את זה. 15,000? באמת, באמת. זה חוק שנוגד את החוק הבינלאומי לזכויות האדם. זה חוק, ואנחנו כועסים על אמנסטי, שאומרת, מדינת ישראל היא מדינת אפרטהייד. בוא נגיד לך משהו. מדינת ישראל כבר החוק, הקו הירוק הוא לא קיים. אנחנו הפכנו להיות מדינה אחת, לא יעזור כלום. זה המציאות.
בלי מאות אלפי העובדים בישראל שנכנסים כל יום, אי אפשר להתקיים. המשק הישראלי, דיברתם על כלכלה, המשק הישראלי לא יכול להתקיים. יש לך מענה אחר למדינה שמבקשת להגן על חייה, להגן על חיי אזרחיה, ולפי הנתונים אנחנו רואים שיעור גבוה מאוד של מעורבות בפיגועי טרור אצל בני האיחוד משפחות, אצל אלה שאיחדו משפחות ואצל ילדיהם. גם בפרעות בחודש מאי, גם בפיגועי טרור לאורך השנים, גם באינתיפאדה השנייה בשנת 2000. זכותם של אנשים גם להביע דעה פוליטית, להפגין, אני לא יודע, פרעות, את מכניסה בצורה כללית, זה לא נכון. אם יש משהו ביטחוני, אפשר תמיד לפנות לנושא הזה בצורה משפטית, ולתבוע את האנשים שעושים את הדברים האלה, לא נגד ביטחון המדינה, אבל אי אפשר להכליל את זה על אוכלוסייה שלמה. תביני, זה חוק גזעני. את יכולה להתחתן עם מי שאת רוצה, ואת עוברת תהליך מסוים, וזה בסדר. תני לי לעבור אותו תהליך. אל תתני לי. פה זה למנוע אזרחות מבת זוגי, בת זוגי שנכנת בגלל שהיא פלסטינית. אנחנו בני עם אחד. זה זכותנו גם להתחתן, בני עמים. וזה לא תופעה גדולה. אני אומר לך, 15,000. באמת. זה דבר גזעני ביותר. כן, אני מבינה את הטענה שלך על גזענות, ואתה יכול להשמיע אותה. אני הייתי שואלת אם היה פה נציג של מרד, שזו תנועת שמאל ציוני שתומכת, שמתנגדת לחוק, אז הייתי שואלת אותם, אם אתם כל כך רוצים להגן על אזרחי ישראל ממדינה, להישאר מדינה יהודית, ואתם מוכנים לוותר על שטחי יהודה ושומרון כדי לשמור על הרוב היהודי, אז למה כשמדובר בחוק האזרחות לא תשמרו על הרוב היהודי? אבל זו שאלה שאי אפשר להפנות לבין המגזר הערבי. אני רוצה לענות לך. אין כבר, אין שתי מדינות. זה מדינה אחת, לא יעזור כלום. שני עמים חיים כאן, זה כבר מדינת ישראל כל הזמן עשתה את הכל בשביל שתהיה מדינה אחת. לא יעזור, עזבי עכשיו שתי מדינות, אני לא מאמין בזה. אנחנו היום ביחד, אנחנו לא יכולים בלי היהודים, והיהודים לא יכולים בלעדינו, מה לעשות? אז אתה תתמוך בהחלת ריבונות, שמדינת ישראל תחיל ריבונות ביהודה ושומרון לפיכך? אני בעד מדינה דו-לאומית. גברתי, אתם לקחתם את זה לשם. אתם לקחתם, עכשיו אני לא רוצה להיכנס להגדרות. אתם לקחתם, מדינת ישראל, ממשלות ישראל, לקחו את זה לעניין הזה של מדינה אחת. אז בבקשה, אנחנו רוצים אז בוא נגדיר עכשיו, נגדיר בפשטות את נקודת המחלוקת בינינו. שנינו מסכימים, אני אשת ימין, אתה איש שמאל, שנינו מסכימים שיש פה מדינה אחת, אני חושבת שזו צריכה להיות מדינה יהודית, בעלת רוב ערבי, בעלת מיעוט ערבי, מיעוט שווה זכויות ערבי, אתה חושב שמדובר במדינה דו-לאומית. כאן אנחנו חלוקים, אבל החלת ריבונות על כל השטח, אתה מסכים איתי? אני לא, אני מסכים איתך בדבר אחד, זה מדינה דו-לאומית, של שני עמים, זה מה שיש במציאות. את מתכחשת למציאות עם לי. כן. את מתכחשת, יודעת גם הפלסטינים נמצאים מהנהר עד הים? 6.5 מיליון, אותו דבר. יש מחלוקת גדולה על הנתונים האלה, כן. טוב, מוסא חסדיה, ההתנגדות שלך הייתה צריכה להישמע, נשאר חלוקים כמו שאומרים, תודה רבה לך איש הפרסום מוסא חסדיה, על הדברים המעניינים שיש מטה. תודה רבה.